נסו לדעת שיש דרקונים כאן באמת. זנב כסף? מצטער. לרכוב על דרקון, בקולנוע. בני אדם הורסים את העמק שלנו. חייבים למצוא את קצה השמיים לפני שיהיה מאוחר מדי. תתכוננו להרפתקה, שתעופו עליה. מוכן? כן. רק רוכב הדרקונים יראה לך את הדרך. גודל הדרקונים מונח בידיך כעת. זה היה... המכנסיים. כן. לרכוב על דרקון, מיום חמישי בקולנוע.